תראו, אני יודע שקורים דברים גדולים בעולם, משפט נתניהו ועדות לפיד, ואני יודע שדיברתי על הנושא הזה בעבר, אבל אין ברירה, זה המאני טיים, מוכרחים לדבר שוב על ביטוחי מנהלים. כתב לי מישהו, הוא בן 27, הוא עובד בעבודת צווארון כחול נקרא לזה, ומשתכר 6,500 שקל בחודש, ויש לו ביטוח מנהלים. הוא שלח לי את הדוח הרבעוני שלו, וחשכו עיניי. הבן אדם משלם דמי ניהול כל כך גבוהים, פי 15 יותר גבוהים מדמי הניהול שאני משלם בקרן הפנסיה שלי. למה? מה הוא מנהל? הוא מאלפיון העליון? למה הוא צריך את זה? מישהו פשוט דחף לו את זה לאורך השנים, ועושה עליו יופי של קופה. הגיע הזמן לשים לזה סוף. קחו קצת נתונים על ההבדלים בין ביטוח מנהלים לבין קרן פנסיה. בוא ניקח סתם בן אדם ממוצע. אם הוא יחסוך בקרן פנסיה, הקצבה שלו בגיל הפרישה תהיה 45% יותר גבוהה מאשר אם הוא יבחר בביטוח מנהלים. מאיפה נובע הפער העצום הזה? ישני דברים עיקריים. דבר ראשון, דמי הניהול בביטוחי המנהלים הם פשוט כל כך גבוהים שהם מחרסמים לנו את החיסכון. ודבר שני, גם בתוך קרן פנסיה וגם בתוך ביטוח מנהלים, זה לא רק חיסכון לגיל הפרישה, יש שם גם מרכיב של ביטוח. ביטוח שמגן עלינו אם נמות או אם נאבד את כושר העבודה. הביטוח הזה בביטוח מנהלים הרבה יותר יקר מאשר בקרן הפנסיה. שימו לב כמה. בביטוח מנהלים, עלות הביטוח היא 90% יותר מאשר בקרן הפנסיה אם מדובר בגברים, ו-220% יותר אם מדובר בנשים. כל שקל שהולך לביטוח הזה הוא שקל שלא הולך לחיסכון, ולכן הפנסיה שלנו תהיה נמוכה יותר. למה אני מספר את כל זה עכשיו? כי מחר בוועדת הכספים חברי הכנסת התבקשו לאשר הצעה שאומרת שרק העשירון העליון של העובדים רשאים לחסוך בביטוחי מנהלים. כל היתר זה פשוט יהיה חסום להם. זה הזמן של חברי הכנסת לגלות אומץ מול הלובי הנגדי של חברות הביטוח וסוכני הביטוח ולאשר את ההצעה הזאת.